שלום לכולם, ערב טוב. היום אנחנו באמת ממשיכים מה שהתחלנו לפני שבועיים. ביעלה ויבוא למדנו שיש למעשה שבע דרגות של עלייה, שבע דרגות של בעצם מחיצות פנימיות שמפרידות בינינו לבין ייעוד רוחני שכל אחד מאיתנו שואף אליו. אדם שואף להתרומם, שואף להצליח, אבל רוב רובנו, אני מדבר לעצמי, אולי אתם לא, מחפשים קיצורי דרך. לא בא לי לעבוד קשה. אתה יודע, אפשר לתחתק את זה, הרב, אפשר לתחתק את זה. אדם רוצה להיות עשיר מהר, חכם מהר, מוצלח מהר. יש טכניקות, מישהו שלח לי את זה, ראיתם את זה? בערוץ 2 הראיתי להם את זה. מישהו שלח לי את זה ככה, הוא הראה לי, אמר לי, זה סבא שלי, זיכרונו לברכה. זה התמונה במזכרת היחידה שיש לי ממנו, אז אם יש לכם תמונות כאלה, תשלחו לי בבקשה. אז אני עושה בשבילו מי שרוצה. זו דרך, נכון, זו דרך, אבל מן הסתם בשלב מסוים כולם מכירים את זה. אתה רואה, הנה, איך מכירים את זה? יש היום אינטרנט, יש וואטסאפ, אה? שמעתי שאפילו חברת קדישה פתחה קבוצה בוואטסאפ, ומלא מתים רוצים, כאילו, מלא מתים להצטרף אליהם, קיצור כזה. אז דיינינו, היום באמת בעולם הזריז שלנו, הכל באמת זריז, מכוניות מהירות יותר, מחשבים מהירים יותר, אינטרנט מהיר יותר, הכל מהיר, מהיר, מהיר. ואדם רוצה, אבל ברוחניות זה לא עובד ככה. ברוחניות זה לא עובד ככה, ואנחנו נראה שאדם צריך להיות בשלבים. אדם צריך להיות בשלבים, וכל שלב הוא עולם בפני עצמו, וכל שלב הוא לא מסתיים, אולי אף פעם. למדנו פעם שיש דבר שנקרא שטח כבוש. זאת אומרת, שיש לי מלחמה על תחום מסוים, אחרי שכבשתי אותו, המלחמה היא מפה והלאה. אבל אדם כל הזמן נמצא במלחמה. אני לא מכיר אדם שהוא לא נמצא במלחמה תמידית. אם זה בעבודה, אם זה בזוגיות, אם זה עם עצמו, מול עצמו. אדם כל הזמן נמצא במלחמה תמידית, ויש לזה מטרה. ואנחנו כדי להגשים את המציאות הזאת, ניסינו לתת כמה נקודות בדרך עלייה רוחנית של הגאון מווילנה, שאומר שיעלה ויבוא, זה השבעה שלבים לעלייה רוחנית. והיום נשארו לנו שלושה עולמות רוחניים, שלושה רקיעים רוחניים. השמות שלהם, לא שאנחנו נזכור את זה, אבל הראשון זה קוראים לו זבול, זה הרקיע החמישי. מכון, זה הרקיע השישי. וערבות, זה הרקיע השביעי. כל דבר הוא בבחינה בפני עצמה. היא לא תלויה בכלל בבחינה הקודמת לה. כל רקיע הוא בפני עצמו, אין שום צורך לדעת את הרקיע הקודם. נכון שלדעת התמונה הכללית כן צריך לדעת, ולכן לא במשפט אחד, כי צריך להבין את העומק הפנימי של זה. אז אני רק אומר שבהחלט אפשר לראות את ההרצאה הקודמת ושם להתעדכן. אבל אני אנסה לגעת ככה שלא תפסידו. הנקודה העיקרית היא, אבל אנחנו ברקיע החמישי שנקרא זבול. זבול הוא רקיע שבעצם מדבר על איזושהי הישרדות מסוימת. זה מקביל למילה וירצה, ויעלה ויבוא. אדם מנסה לרצות, לרצות את החברה, לרצות את עצמו. אבל כשהוא לא מצליח, מה הוא עושה? ופה מגיע משהו מאוד אקטואלי שנוגע לעכשיו. אנחנו בספירת העומר. ספירת העומר זה זמן שהוא רגיש מאוד. הוא מחולק לשני חלקים. למדנו פעם, זה 49 יום, שמחולקים לחלק ראשון של לב, למדבט יום ראשונים, וטוב, 17 יום נוספים. הלמדבט יום הראשונים הם ימים של מעט אבלות, עצבות מסוימת. למה? כי נפטרו 24 אלף תלמידים של רבי עקיבא. אני חייב להגיד לכם שבשבת הבן שלי שאלתי שאלה, אחד הבנים כמובן, הוא שאלתי שאלה, הוא אמר לי, אבא אל תיחס, אני שואל את זה, זה לא כדי לקנטר, זה כדי להבין. אבא, הם חטאו, אוקיי? תלמידיו של רבי עקיבא, לכו 1800 שנה אחורה, אוקיי? זה לא היה אתמול, 1800 שנה אחורה. אז אומר לי, סליחה שאני שואל, אבל אם הם חטאו אז, מה אני אשם היום? מה, כאילו, למה אני צריך לסבול היום? בגלל שהם חטאו אז. חטאו, הם גם נהנשו, לא תגיד שלא נהנשו. אם לא נהנשו, אתה יודע, אולי טוב, אנחנו מתקנים את זה היום, יופי. לא, הם חטאו, נהנשו, זה נגמר. מה זה קשור אליי? שאלה ראשונה. שאלה שנייה, והיא החשובה עבורנו להבין את הרקיע הזה. רבי עקיבא הוא היה אדם ענק שהשקיע בתלמידיו, והוא הקים את הישיבה הכי גדולה בעולם, 24 אלף תלמידים. וכולם, תכף נבין מדוע, אבל כולם נפטרו במשך 32 יום. אתם יודעים איזה מכה זאתי? 32 יום זה 750 הלוויות ביום.
כל אדם יש לו משפחה, הורים, אולי אישה, אולי ילדים. רבי עקיבא צריך לרוץ מהלוויה אחת לשנייה, מה זה? וכולם באים אליו, הרב, תעשה משהו. מן הסתם הוא מנסה, הוא מתפלל, הוא צם, הוא לא יודע, הכל, שום דבר לא עובד. שום דבר לא עובד. הרגשה מאוד קשה, אז מילא יום אחד כזה אתה יכול להכיל, כי יש לך תקווה. יומיים כאלה, חודש כזה, עד שלא נשאר לו ולו אחד. לצורך העניין, זו הרגשה מאוד קשה, ופה נשאלת השאלה, בלג בעומר הם פסקו למות, ובלג בעומר זו סיבת השמחה, בלג בעומר שמחים. בלג בעומר זה זמן מאוד מאוד מסוגל להמון המון דברים. למה שמחים בלג בעומר? אז ברמה העממית יותר, לג בעומר. לג בעומר, נכון, לא התכוונתי, לג בעומר זה הזה. הסיבה היא רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי נפטר, כולם עולים למירון, זה זמן שהילולה, צריך להבין את זה, אבל זה זמן ששמחה מצוין. אבל זה לא משהו מובא בהלכה. מובא בהלכה בגלל שפסקו למות אותם 24,000 תלמידים של רבי עקיבא. פסקו למות אותם 24,000 תלמידים. שואל אחד המפרשים, הפרי חדש קוראים לו. הם פסקו למות, סליחה שאני אומר את זה, כי הם נגמרו. תקשיבו, לא נשאר יותר. מה אתה שמח? מלא היו 30,000, מתו 24,000, אני מביא את הסיבת שמחה. היו 24,000, מתו 24,000, לא נשאר, מה אתה שמח? הבנתם? נכון, הרב, לא חשבנו על זה. לצורך העניין, צריך להבין למה באמת, מה רוצים איתנו. אז בואו נתחיל דבר ראשון, כי זה יעזור לנו קצת להבין את הרקיע החמישי הזה. זה רקיע מאוד עוצמתי, כי חס ושלום לא לאפכם ישראל, תמיד שיהיה לנו בשורות טובות, אבל אדם לפעמים חוטף מכה. לפעמים הוא מנסה לרצות והוא לא מצליח. לפעמים הוא משקיע והכל קורס לו בפנים. הכל קורס! יו, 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 מרגיש די, די, די. נגמר, נגמר, אין מחר, אין מחר. זו הגשה מאוד קשה. רבי עקיבא הוא אב טיפוס לנושא הזה עבורנו ללמוד מה עושים באמת. לעניין לנו את התשובה לבן שלי, למה אנחנו אבלים על מה שהיה אז? מכיוון שעם ישראל לא מזכיר דברים של עבר. מה שהיה היה, נגמר. הסיבה שאנחנו אבלים היום זה מכיוון שלעם ישראל היו הרבה ניסים. נס זה דבר שהוא מעל הטבע, לטוב או למוטב. גם שמתים 24,000 איש ב-32 יום זה נס. זה משהו נגד הטבע. כי אם זה הייתה מגפה, אז שימותו עוד כמה מסביב, שידביקו עוד כמה חבר'ה. למה דווקא הם? ולמה דווקא עכשיו? למה זמן כל כך קצר? מה היה פה? מה הולך כאן בכלל? אלא זה נס. נס זה משהו מעל הטבע, משהו נגד הטבע. אז חז"ל מספרים שניסים היו לעם ישראל מלא. למשל, שביעי של פסח זה זכר לנס של קריאת ים סוף. בסדר? קיבלנו יום חופש, מכובד, שביעי של פסח. יפה. היה גם קריאת הירדן. הירדן נקרא, לא לשניים, אבל נקרא. מה זאת אומרת? שעם ישראל בא לעלות לארץ, יהושע עובד בראש, מגיעים לירדן, הירדן נעצר, ווף, נעמד. לא מכובד מספיק? למה לא יום חופש? תן משהו, זרוק, תן איזה עצם, איזה חג חביב, משהו, מסביב, תן לי משהו. כמו יום עצמאות, אפילו יום אחד, זה משובח, בוא נעני, אני, כל המקומות הם מפוצצים, הכינרת הייתה מפוצצת, אתה יודע מה זה מפוצצת? פתחתי את הברז, יצאו לי שני ארסים עם נרגילה. לצורך העניין, חכה בחמצרה, חכה. הנקודה העיקרית, מה, לא מגיע איזה יום חופש על איזה קריאת ירדן? לא? לא מגיע? תשובה לא. למה לא מגיע? לא מפאת הצרות העין, אלא מפאת הסיבה שהמעשה עצמו לא מספיק, לא מספיק כדי לעשות עבור חג. הנס גדול ככל שיהיה, לא משנה מה, לא מספיק. מדוע? כי אם הנס בא עם עסקת חבילה של זמן מסוגל, לטוב ולמוטב, אז חז"ל אומרים שהזמן חוזר על עצמו כל הזמן. ולכן, לצורך כמו שעונות בשנה, ותמיד העונות חוזרות, לכן אנחנו מופתעים, מה יורד עכשיו גשם? זה לא הגיוני. זה משהו, כי עכשיו זה עונה של אביב או של קיץ, לא משנה, אבל זה כבר עונה שלא אמור להיות כזה דבר. לכן העונות חוזרות עצמם, אתה יכול לצפות את זה מראש פחות או יותר. אז אם 24,000 תלמידים של רבי עקיבא נפטרו, אנחנו לא אבלים על המעשה עצמו, גם. אבל המעשה עצמו קרה דווקא עכשיו. וזו הנקודה. להבדיל כמו אדם שהוא אלרגי לאבק. זה אדם הוא אלרגי לאבק. הוא יכול לקפץ כמו איזון. כל השנה כאילו מבסוט, אין שום בעיה, רץ, מצדי רץ מרתונים, אריה. אבל יגיע תקופה, שהיא התקופה הרגישה שלו. יכול להיות חילופי עונות,
יכול להיות שאם את הוציא את הפוחים או הפופים מהבוידם, ואז הוא מתחיל מנזלות. מה קרה? זה דגר אצלו. כשהגיע גם הזמן הבעייתי, אופ, זה יצא. לכן כשמצטרפים למה שנקרא למקום אחד, שני דברים, מעשה מסוים, טוב או רע, לזמן מסוים, אז יש קטליזטור בעצם לחג שיקרה. לכן אנחנו מבינים עכשיו על 24,000 תלמידים שרבי עקיבא שנפטרו, כי המעשה הייתה בעיה בעייתי, שחז"ל לימדו אותנו שהם לא נהגו כבוד זה בזה, לא נהגו כבוד זה בזה, זה המעשה הבעייתי, ומצד שני הזמן הוא בעייתי. על פי הקבלה אנחנו בזמן של מידת הדין, מכיוון שמקריבים מנחת העומר. עומר זה מנחת שעורים. שעירים, שעורים, זה הסיטרא אחרא. לכן, לצורה, השעירים זה כוחות הרע. אנחנו לא מסתפרים, השיער, מידת הדין. לכן, לצורך העניין, יש מושג שעשיו הוא איש שעיר, מידת הדין זה שיער. עכשיו זה זמן מסוכן יותר, יותר מסוכן עכשיו. כל אחד מאיתנו צריך לדעת שיש תקופות כאלה. להבדיל, כמו שיש זמן מסוכן, ואתה צריך להיזהר, יש גם זמן מסוגל שאתה יכול בו להצליח. וזה אף אחד מאיתנו לא יודע מתי זה יהיה. לכן תמיד כדאי להשתדל, כי אתה לא יכול לדעת, אולי עכשיו זה מה שנקרא ייפתח לך הדלת. תשתדל, תנסה, אל תרים ידיים. אתה לא יכול לדעת מתי זה יקרה, הופ, ופתאום זה נפתח לך. לכן הנקודה העיקרית היא, שעכשיו אנחנו בזמן בעייתי, שלא נהגו כבוד זה בזה. בקצרה, בקצרה, לנהוג כבוד, כולנו מבינים מה זה. תכבד את השני. תכבד את השני. יש פסוק בפרשה, לא תונו איש את עמיתו. מה זה? אל תגרום לו עצבות. אל תונו איש את עמיתו. רב חיים קניבסקי, אחד מגדולי ישראל, סיפר את הסיפור הבא, אני הזדעזעתי מזה, כי זה קרה לי קצת, אני אסביר לכם מה הכוונה. רב חיים קניבסקי סיפר שהיה אחד מגדולי ישראל, קוראו לו רב חיים אויזר. קדוש עליון אדיר, גדול, בקיא בכל התורה כולה. הגיע אליו איזה תלמיד חכם אחד, ואמר לו כבוד הרב, דיבר איתו בלימוד תורה. ואז התלמיד חכם השני אומר לרב חיים אויזר, מה שאני אומר לך זה תוספות מפורש. בגמרא, סתם שתדעו, יש תלמוד, זה בעיה, ויש שני מפרשים עיקריים, רש"י ותוספות. תוספות זה רבנו תם בעיקר, זה הנכד של רש"י. בסדר? אז על הגמרא יש רש"י ותוספות. אז אומר לו התלמיד חכם הזה, רב חיים אויזר, תדע לך, זה תוספות מפורש. אומר לו הרב השני, אין כזה תוספות. עכשיו, שהוא אומר לו אין כזה תוספות, הכוונה שהוא יודע את כל השס בעל פה. אתה יודע מה זה? אחלה, זה 36 כרכים? ככה. לדעת אותם בעל פה זה להיות מחשב על. הוא אומר לו, אין כזה תוספות. הוא אומר לו, יש כזה תוספות. הוא אומר לו, הרב, אני אומר לך שאין כזה תוספות. הוא אומר לו, אני אראה לך שיש. והרב השני ניגש לארון הספרים, להוציא את הגמרא הספציפית, ששם יש את התוספות. אז הרב עצר אותו. עצר אותו. אין בעיה, עזוב, עזוב. אז התלמיד חכם השני הרגיש כאילו, הרב לא רוצה לחטוף ביזיונות, אז הוא עוצר אותי. אין בעיה, ותר לו. כשהרב הזה הגיע הביתה, הוא הוציא את הגמרא אצלו בבית, בדק, ולא היה כזה תוספות. זאת אומרת, הרב השני לא רצה לבזות אותו. למה אני אומר לכם? כי בעוונותיי אני אספר לכם על כמה אני הפוך. לא, להראות לכם מה אסור לך לעשות, כי הרב לא רצה לבזות אותו. אני, מה קרה לי? היה אצלי מישהו מאחד מערוצי הטלוויזיה, לא משנה. הוא בא ורצה להראות לי שבתוכנית מסוימת יש הרבה רייטינג, ובהרצאה ספציפית אין הרבה רייטינג. ואני אמרתי לו, לא נכון, בהרצאה יש יותר רייטינג מהתוכנית. למה? כי בדקתי לפני כן. והוא מתעקש, מה פתאום? בתוכנית יש יותר רייטינג. אני אומר לו, חבל לך, אני אומר לך שאין יותר רייטינג, אני אומר לך. הוא אומר לי, עד שאני אוכיח לך, מה אתה לא תוכיח? בבקשה, חבל שתתבזה, חבל. ואני חיכיתו שהוא יתבזה. כאילו, אחי, הוא הרים לי להנחתה, אני בדקתי לפני דקה את זה, לפני דקה! נו, תבדוק, תבדוק, בוא. אתה יודע, זה הנאה כזאת, אח, איך הבאתי לי אותה, והוא בודק, הוא פותח להתבזה, הוא בודק במחשב שלו, הנה, אני כבר מראה לך, ואני אומר לו, תראה, תראה לי, ואני מבסוט! חבל שלא היה מצלמות מסביב, אתה מבין? והוא בודק, ואני רואה אותו ככה, נהיה לבן. ואני אשמע זיקוקים. סתם, מישהו שאל אותי, איפה המקור של זיקוקים בחז"ל? אמרתי לו שאני לא מכיר כזה מקור, אבל זה ודאי עושה רעש בשמיים. תחשבו על זה. טוב, לענינו. הנקודה העיקרית, אתה רואה, ככה אסור לעשות. אני אספר לכם על עוונותיי, ככה לא עושים. אל תצער בן אדם אחר. תכבד אותו. תכבד, תן לו את הכבוד שלו, תן לו את הכבוד, מה אתה עכשיו, אתה מבין? אסור להתכבד בקלון חברו, חז"ל אומרים, חס ושלום, דבר מאוד מסוכן. אבל יעניינו, למה אני אומר לכם את זה? מכיוון שיש משהו יותר עמוק. כבוד בגימטריה 32.
כבוד, בגימטריה, שווי המספרי של האותיות, זה 32. לכן הם נפטרו ב-32 יום. בסדר? לרמז על החטא שלהם. נפטרו ב-32 יום. לכן בלג בעומר, זה ה-33 לעומר, אז זה התהפך, אז זה נגמר. חז"ל מגלים שהנפש של הבן אדם, הפן הרוחני שבנו, נקרא כבוד. אני אקרא לכם ספר שנקרא בעל המאור, אחד מגדולי הראשונים, זה לפני 700-800 שנה. הוא כותב ככה, במקומות רבים בכתוב נקראת הנפש החיה כבוד. כמו שכתוב, לכן שמח ליבי ויגל כבודי. מדבר על הנפש. וכתיב, אורה כבודי למען יזמרך כבוד. למה? כי הבורא האציל את הנפש שלך מתחת כיסא הכבוד. עכשיו תבינו את העדינות בזה. כיוון שכך, כל העבירות זה ההפך מכבוד. כל המעשים הלא טובים הם ההפך מכבוד. למשל, כך אדם שעשה מעשה לא טוב, גנב. זה לא מכובד. האדם משקר, זה לא מכובד. אדם אפילו כועס. ראיתם אדם כועס? לא מכובד אח שלי. אתה לא נראה טוב. זה לא מכובד. בדרך כלל, הנפש רוצה כבוד. שתהיה מכובד. תהיה ברמה, תרים את עצמך, אתה מבין? כי אתה חושב שמגיע לך כבוד. שפעם היה איזה עכבר, הגיע לאגם. ראה פיל, התחיל לצעוק עליו, צא החוצה! צא החוצה! עכשיו הפיל מסתכל עליו. העכבר, צא את הגבר! צא החוצה! פיל לא יודע מה... טוב, יוצא, אתה יודע, בוא נכבד אותו. יוצא החוצה, העכבר רואה את הפיל יוצא, בסדר, בסדר, תחזור, תחזור, סליחה. לא הייתי בטוח שגנבת לי את הבגד ים. האדם לפעמים קצת חושב את עצמו טיפה יותר מדי, אבל אדרבה, תכבד את עצמך, תרים את עצמך. כל המעשים השליליים הם אנטי כבוד. העצבים, השקרים שלך, לא משנה מה, בגידות, כל דבר שתבדוק אותו כמעשה שלילי, הוא אנטיתזה לכבוד. לכן העבודה שלנו זה לנהוג כבוד. אבל שאלנו אז, אוקיי, הם לא נהגו כבוד זה בזה. זה היה כביכול האלרגיה לאבק, שנקרא לזה ככה להבדיל. הגיע זמן בעייתי, שעכשיו זה מידת הדין. ולכן עכשיו מדקדקים יותר בדבר הזה. גם לפני מתן תורה, שזה חג שבועות, יש בחינה של דרך ארץ שקדמה לתורה. אנחנו עכשיו יותר מדקדקים בנקודה הזו של דרך ארץ. אבל שאלנו את השאלה, בעצם זה השאלה הבן שלי וזו התשובה אליו, שבאמת אנחנו אבלים, בגלל, לא בגלל המעשה בלבד, בגלל הזמן שצריך להיזהר בנקודה הזאת. אבל מצד השאלה שרבי עקיבא איבד את כל תמידיו, מה אתה שמח? מה אתה שמח? לפה יש יסוד, יקיריי, ואני אומר את זה לעצמנו, להתחזק כל אחד באשר הוא. כשקורה כזה דבר, קורה כזה דבר שאתה השקעת את החיים שלך, אם זה בזוגיות מסוימת, אדם הרי רוצה להיות מאושר. רוב העולם, כמעט אני אומר, רוב העולם, רוב התעשייה בעולם זה לגרום לנו עושר. רוב התעשייה, תעשיית הבידור זה ודאי. עכשיו כל תעשיית הבידור זה יגרום לך עושר מסוים. סרטים, מסעדות, תחשוב כמה אנשים עובדים בעולם כדי שתהיה מאושר, שמח. מה שתרצה, לא יודע מה, קניונים, ביגור, הכל זה שתהיה מאושר. נו, אנשים לא מאושרים. מה? יש לך הכל, כאילו, מה שתרצה. אתה אנשים לא מאושרים. חסר פה משהו. יש חתן פרס נובל בשם קורל לורנס. ראיתי משהו שהוא כתב מאמר שהוא עבר את כל ספרי פרויד, כל ספרי פרויד, ולא מצא שפרויד אומר ולו פעם אחת המילה שמחה. הוא אומר עונג, הוא אומר הנאה, הוא אומר סבל, הוא לא אומר שמחה. שמחה זה משהו פנימי, שימו לב טוב. מסעדה יכולה לגרום לי הנאה. תאוות כאלה ואחרות יכולות לגרום לי עונג, אבל לא שמחה. אדם יכול להיות עם איסורים נוראים, אבל בשמחה. דוגמה, אדם שרץ מרתון. אדם שמטפס על הר, הר ענק. מטפס עכשיו לאברסט, כולו מרוסק. אבל יש לו שמחה פנימית שאתה לא יכול לקנות אותה בכסף. אדם מתגבר על משהו. התגבר, הוא הפסיד לכאורה, אבל הוא שמח. מצד שני, כך אדם שתן לו, יש לו את כל הכסף שבעולם, מולטי מיליונר. יכול לאפשר לעצמו את כל ההנאות. לא בכלל שהוא שמח, אם בכלל, אני אומר לך. למה? כי אנחנו מחפשים משהו פנימי יותר.
ושמשהו אתה משקיע בו, והשקעת את הנשמה שלך, ואתה חוטף סתירה, לא אף אחד מסתכל, זה יכול להיות בזוגיות. אריך פרום, הוא, יש לו ספר שנקרא מנוס מחופש, מי שמכיר את הספר הזה, אריך פרום, 1940, זה אחד מענקי הרוח. הוא כותב ככה, ציטטתי באחד בעמוד 14, מנוס מחופש, הוא כותב ככה. ספק אם יש איזה פעילות או יוזמה שתחילתה בתקווה וציפיות עצומות כל כך, ובכל סופה מחזיב, כמו אהבה. אדם מצפה זוגיות. ספק אם יש איזה פעילות או יוזמה שתחילתה בתקוות וציפיות. רוב האנשים בטוחים שהזוגיות היא זאת שתגרום להם את הכל. כל מה שחסר לי זוגיות, יכול לפתור לי. לא אכפת לי לגור בצריף, לא אכפת לי... רק אהבה, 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 אהבה. שהוא אהב אותי. יש בזה מן האמת, יש בזה מן האמת. מצד שני אומר, ובכל זאת, סופה מחזיב, ואני מצטט אותו, תמיד! כאהבה. אוי אוי אוי! איזה דיכאון. סתם, לא רוצה לדכא אתכם. אבל, לא, אדם הוא יצור חברתי. היה פעם איזה אדם שסובר עליו שהוא רוצה יום חופש. רוצה יום חופש. אז אשתו אמר שהוא הולך לעבודה, זה הכי טוב. לבוס שלו ולמזכירה הוא אמר שהוא חולה. והלך שחק גולף. יש מהמורמים מהעם. הם הולכים לשחק גולף. לא, סתם, אתה יודע, זה משחק של, לא של הצ'כונה. לקח רכב, אתה יודע, מהקטנים האלה, שכר ציוד, ומגיע מלאך. מקטרג עליו. הוא אומר לאלוקים, מה זה? תראה את החצוף הזה. שקר לאשתו חופשי, לבוס וזה מחרטט פה, ועוד הולך שחק לי גולף! טוב, אלוקים לא עונה, לא עונה. הוא בא, מסדר את הכדור, ומכיר, מביא מכה, ובוף! 450 מטר, בוף, לחור! המלאך אומר לאלוקים, אתה לא שמעת מה אמרתי לך? ואתה נותן לו כזאת בחיים, מה זה? אומר אלוקים, אל תדאג. עכשיו, הוא לא יכול לספר את זה לאף אחד. הבנת? לא צריך אלימות. אדם הוא יצור חברתי. לצורך העניין הוא רוצה להרגיש שתאמין שמישהו איתו, מישהו יכול לחלוק איתו, לטוב למוטב. אבל, אני אומר עוד פעם, בוא נלמד מרבי עקיבא. נלמד מרבי עקיבא, אדם שהשקיע באמת את כל החיים שלו. בתלמידים שלו היה לו את הישיבה הגדולה ביותר בעולם, 24 אלף איש, וכולם נפטרים לו בזה אחר זה. מן הסתם, אני לא קראתי את זה, אבל הוא יכל להרגיש הרגשה של האשמה עצמית, כישלון עצמי. הוא רב צדיק, הרבה פעמים אדם שיש לו צרה, הוא בא לאיזה רב, הרב, תברך אותי, תתפלל עליי. כי למה הוא בא לרב? למה שלא יתפלל לבד? הוא גם יתפלל לבד, אבל הוא יוצא מכת הנחה שהרב, הוא יותר קרוב שם לצלחת, שיזרוק איזה מילה, נו, מה? גם הרב אולי יכול לאחוז ברמה כזו אחרת שהוא כזה. נו, תחשבו על רבי עקיבא שהוא ודאי היה כזה, בסדר? והוא מתפלל והוא לא נענה. תחשבו רופא, לא על אף אחד מישראל, שבאים אליו 1,000 חולים והוא לא מצליח לרפא ולו אחד. לפעמים הוא מתפטר מהעבודה. אם 1,000 חולים באים שיציל את החיים שלהם, והוא נכשל, 1,000 חולים נפטרים לו, לפעמים הוא הופך להיות אינסטלטור. בלי לפגוע, כאילו, לא משנה, גנן, מה שתרצו. די, תראה איזה הגשה זאת? הם תולים אחד את התקוות, ואתה לא מצליח. רבי עקיבא נכשל לכאורה לא 1,000, 24,000. אדם כזה היה אמור, אחרי שאחרון תלמידיו נפטר, לסגור את הדלת, שים פוך על הראש, רק לבכות כל היום, אפילו עוד רגע לזרוק את הכיפה, נעזוב אותך, נעזוב. לא, הוא חזל באותו יום שפסקו למות. היה ל"ג בעומר. רבי עקיבא יורד לכיוון הדרום, ופשוט מחפש תלמידים חדשים, מוצא 5, מהם צומח רבי שמעון בר יוחאי, מהם צומח רבי מאיר בעל הנס, גדולי עולם שאנחנו מכירים אותם היום כמה שנקרא כוכבי על רוחניים. צמחו מהחמישה תלמידים האלה, אבל תחשוב מה זה. בן אדם שהיה לו מפעל, ישיבה, 24 אלף איש. פותח ישיבה של 5 תלמידים, חבר'ה, בואו נתחיל. אין לו מניין אפילו אח שלי, מה? מי מסוגל? מישהו מסוגל? ועוד באותו יום, לא תן לי איזה חודשיים לעכל את זה, תן לי איזה שנה לחיות עם זה. לא, חבל, אם זה האמת, שאני צריך להתחיל מההתחלה, אז חבל על הזמן שלי.
אדם עבר פרידה, אדם עבר איזשהו כישלון, לא משנה, פיטורין. תתחיל מההתחלה. תתחיל מההתחלה. אין מה לעשות, תתחיל מההתחלה. לכן זה הרקיע הראשון, הראשון שנקרא זבול, שבאמת אנחנו רוצים להתעלות, רוצים להתרומם כלפי מעלה, וזה שנרצה וירצה, זה כנגד יעלה ויבוא. החלק השני, אותו רקיע שישי, שנקרא מכון. מכון זה כנב הישמה. אני מצטט את הרב דסלר בספר מכתב לאליהו, מה שזה הספר שאנחנו הולכים אחריו בעצם. הוא אומר ככה, מכון פירושו קביעות. קביעות. כערך קביעותנו ברוחניות, כך כוח שמיעתנו וקבלתנו. אדם חייב להיות קבוע. עקבי, לא משנה במה. עקבי. דיברנו על זה פעם שהדבר הנחוץ ביותר לזוגיות זה מחויבות. הדבר הנחוץ ביותר לעבודה, מחויבות. הדבר הנחוץ ביותר לכל דבר בחיים זה מחויבות. תהיה עקבי. לכן יש משנה באבות, בפרק ה'. יהודה בן תימה אומר, הווה קל כנשר, רץ כצבי, גיבור כארי, ואז כנמר לעשות רצון אביך שבשמיים. שואלים חז"ל, מה זה הדברים האלה? למה, מה זה קל כנשר? למה לא קל כתישו? אם יש לך קטע של בעלי חיים, קל כפרפר. וקל כפרפר. למה דווקא קל כנשר? שאלה ראשונה, מי שיודע נשר הוא אחד מהגדולים. 8 קילו עוף. באמת שהוא קורא 8 קילו, כמה שזה, זכרו לי. נשר זה נשר. אז למה דווקא קל כנשר? שאלה ראשונה. שאלה שנייה, למה צריך בכלל בעלי חיים? תגיד, הווה קל, אז, רץ, גיבור, לעשות רצון אביך שבשמיים. מה אתה מדביק לי בעלי חיים? אני לא מבין מה זה רץ, ואני... אבל... רץ, מה זה רץ? אפשר לעזרה מה זה רץ? צבי, מה זה הטריוויה הזה, הבנת? אז יש כאלה נכון, אנחנו עם ישראל, מחוברים לבעלי חיים, וזה... מי שאומר לי, רק בארץ ישראל אתה יכול לשמוע את השיחה הבאה. ספארי שלום, מדבר דוב. דוב, מה העניינים? זה אריה. אריה, מה קורה? תגיד לי, זאב נמצא? רק שנייה, אני אבדוק עם איילה המזכירה. אריה, זאב נמצא בפגישה עם דבורה המנהלת. טוב, אז אם אתה יכול בבקשה למסור לו שיאסוף את יעל, עופר ויונה מהעירייה, ובדרך ייקח גם את צבי ושחף, ויבואו יחד איתם. אין בעיה למסור לו. יופי, תודה, פשוש. האמת זה נכון, רק אצלנו אתה יכול לשמוע כאלה דברים, זה נכון. אבל... בשביל מה... מה זה קל כנשר? בשביל מה? וקל, או רץ. אז התשובה הראשונה, שימו לב טוב, התשובה הראשונה, למה מצרפים לנו את זה לבעלי חיים? למה דווקא רץ כצבי? אז יש כמובן הסברים עמוקים על כל בעל חיים, למה דווקא הבעל חיים הזה ולא כל, לא רק קצ'יטה וכדומה, יש הרבה בעלי חיים שמזריזים מאוד. אני לא ארחיב על כל בעל חיים, כי זה צריך שהוא בפני עצמו, אבל מבחינתנו, בעל חיים יש לו שני דברים שאנחנו אמורים ללמוד ממנו. יש גמרא, מסכת עירובין בדף קוף, אומרת שאלמלא הייתה ניתנת התורה, היינו צריכים ללמוד מבעלי חיים. גזל מנמלה, עריות מיונה, צניעות מחתול, בינו לבינה מתרנגול, יש כל ניואנסים קטנים שבעל החיים הזה הוא טוב בזה, תלמד ממנו. אז מבעלי החיים אפשר ללמוד דבר ראשון, עקביות. עקביות. אריה הוא גיבור במהות שלו, הוא לא מצבי רוח. היום לא בא לי להיות גיבור. חלאס, רדו ממני, רדו, כולכם פה לכם. לא בא לי, בסדר? לא פרינציפ, לא בא לי, לא. אין כזה מה, אריה, הוא אריה, נקודה. זהו. תהיה עקבי. תפסיק עם המצבי רוח שלך, פעם אתה ככה, פעם אתה ככה. כאילו אי אפשר לסמוך עליך, אתה מבין? זה הרגשה נוראית. כאילו, אני רוצה לדעת עם מי אני עובד פה, כן? לא, כאילו, זה הרגשה של חוסר ביטחון, זה הרגשה מאוד קשה. תשתדל. אבל אני יודע שאני זכר כל זה, שימו לב. ממך לא, אני משחרר אותך. לא לכם לסבר רוח, חברי, לא, לא. את, הרב, זה לא בשליטתי, אוקיי? יש דברים שאתה לא מבין, אתה לא, אתה גבר, שתהיה לי ברי. חכה לך חודש אחד מה שיש לי. סתם. אבל, לא, כמו שזה גם לאישה, גם לגבר, כל אחד מאיתנו, להשתדל לפחות, אני אומר את זה לעצמי, גם כולנו עם מצבי רוח, אבל להשתדל להיות עקבי. א', ב', הדבר המעניין בבעלי חיים שהם, בלי לחפש לקבל תמורה. זו נקודה מאוד חשובה. בלי לחפש לקבל תמורה. אם אתה יודע שהתנהגות מסוימת היא התנהגות ראויה, תעשה אותה בלי לחפש לקבל תמורה. לא מאלוקים ולא מבני אדם.
לא, אני עושה את זה כי ככה צריך לעשות. איי, לא מעריכים אותי. איי, מקבלים את זה כמובן מאליו. איי, אפילו מזלזלים כביכול. לא, אם זה מה שצריך לעשות, אז אני עושה את זה. כי זה מעשה טוב, אני לא עושה את זה כי. אני עושה את זה כי ככה צריך לעשות. וגיבור כארי, אם גבורה זה מידה טובה, וחזל מסבירים לנו שגבורה זה לא בהכרח דן חמש בקראטה, גם לא רוצה לפגוע משפחת כזה שלא יסתבך איתו, אבל לא. אבל גיבור חזל, איזה גיבור הכובש את יצרו. בסדר, אז אם נכבוש את היצר, זה דבר טוב, אז אני אשתדל לכבוש את היצר בכל מצב, לא מתי שהם מוכרים לי כפיים ואופה, היי, וגם אם אף אחד לא רואה בחדרי חדרים, ואף אחד לא ידע בחיים, ואני לבד עם עצמי. זאת אומרת, אם זה מעשה טוב, ואני לא בכך מחכה עכשיו לקבל את התגמול מהקדוש ברוך הוא כצ'ק, או לא משנה מה, ברור שאני אשמח, אבל בוא, אני לא בכך מצפה. אז לכן בעל החיים הוא עקבי, ובעל חיים יש לו את הבחינה הזאת של באמת הנושא הזה שהוא לא מצפה לקבל תמורה. אבל שאלנו, מה זה קל כנשר? למה לא קל כפרפר? הנשר יש לו תכונה, שאני אקרא לכם את האלשך הקדוש, גם כמהמפרשים הראשונים הוא כתב ככה. אמרו מה שאמרו, הווה קל כנשר, היינו שלא יאמר האדם, האם חייב שיהיה כישרוני גבוה מכל האדם? אם איני מן החסידים, גם איני מן הרשעים, כי בינוני אני. אדם יכול להגיד, שמע, אני בסדר. תראה, אומנם אני לא צדיק, נכון. בסדר, לא צדיק, יש יותר מני, אבל אני גם לא רשע. יש הרבה יותר גרועים ממני, כי בינוני אני, ואני טוב מרבים, אני בינינו הרבה יותר טוב מלוואי. ודי לי, כי אנוכי טוב מכמה בני אדם, על כן אמר צא ולמד מן הנשר, אשר לא ישקוט מלדעות עד שיגביע למעלה מכל עוף וכנף, עשה כן גם אתה הווה קל כנשר. תשאף הכי גבוה, הכי גבוה שאתה יכול. נשר יכול לזהות, כמה זכורה אני כבר שלמדתי את זה פעם, נשר יכול לזהות פגר מגובה של 7 קילומטרים. זה... הוא מגביע עוף כמה שיותר, תשאף להכי גבוה. אל תנוח על זרי דפנה, לא כדאי, לא כדאי. תתרומם, תתרומם כמה שאתה יכול. נכון שאתה צריך לחזק את עצמך על כל הכבוד, מה שאתה עשית עד עכשיו, מחיות כפעם סוערות, נכון. מצד שני, אבל בוא, אתה יכול יותר, אתה יודע, אני מצפה ממך יותר. אני מצפה ממך יותר, וסימן שיש לך את הפוטנציאל, תרים את עצמך כמה שיותר גבוה. זה הנשר. להבדיל, סתם אני זוכר ששמעתי פעם מלך אחד שקיבל מתנה, 2 בזים. יש ספורט כזה, שכתבתי לעצמי את זה פעם. בזיריים, אתם מכירים את זה? יש כזה, אני אבדוק אם יש לי את זה. זה ספורט של בזים. הנה, כן, בזיריות, סליחה, בזיריות. יש ספורט שנקרא ספורט הבזיריות. אין את זה, זה בארץ לא חוקי, וטוב שזה לא חוקי. אנשים עם בזים, אתה יודע, יש לך בז, ואתה מעיף אותו והוא תופס, שונפן, בזים. למלך אחד, באמירויות המוסלמיות זה מאוד מקובל, זה אחד מה... למלך אחד הביאו 2 בזירים כאלה, 2 בזים, אני כבר נתקל עם הבזיר. 2 בזים. בז יכול לצלול במהירות של 380 קילומטר לשעה. אתה יודע מה זה? העוף המהיר ביותר בעולם. בצלילה, כן? לעניין הסיס הוא יותר מהיר, אבל הוא בצלילה יותר מהיר. בקיצור, לענייננו, למלך אחד קנו 2 בזים כאלה. נתנתם למאלף הבזים, שיאלף אותם. אחרי מספר חודשים, המאלף חוזר, תשמע, בז אחד, כוכב, הנה, תראה, איך הוא חג בשמיים, איזה צלילות. בז שני לא זז מהענף של עצמו. לא, תקוע. מה שניסיתי לו... טוב, המלך אומר השביעה הזאת, וזה עולה ים כסף לאלף בז ככה. אז הוא שולח את הפמליה שלו לחפש איזה מאמן יותר מומחה. מחפשים, הוא מנסה, מביאים עוד מאמן, עוד מאמן ההוא. לא זז. המלך כבר עובד את צעוד, כבר עושה מודעה בממלכה, מי שרק יכול שיבוא. הגיע איזה עיקר אחד, פשוט, אדם פשוט. הוא אומר, אני, אל תדאג. אמרו לו, המלך, אבל יש פה מקצוענים שלו, אתה לא רוצה... הוא אומר, תן לי יום אחד. למחרת אתה בז חג בשמיים. מלך טוב, תופס את הבן אדם, אומר לו, תגיד, זה יכול להיות. מה עשית? הוא אומר, פשוט קרטתי את הענף שהוא עמד עליו, זה הכל. זה הכל. לפעמים אדם מרגיש, טוב לי פה, טוב לי, נוח לי. נוח לפעמים ברב הקוט שלי. נכון, אני אומר, לא, אני רוצה להתחתן, אבל נוח לי. נוח לי בבטלה שלי, נוח לי בחוסר העבודה שלי, נוח לי כביכול עם המסכנות שלי, נוח לי. ולפעמים אלוקים קוראת לי את הענף, לאלץ אותך, כן, לעוף.
וברגע שזה קורה, אתה בוכה למה זה קרה לי, אבל זה טוב חמוד שלי. ככה אתה תתרומם ותגיע רחוק. אז למעשה שני הריקים שדיברנו, האחד זה הרקיע שנקרא זבול, הבחינה הזאת של באמת אדם שמתחיל מההתחלה, אדם שבעצם השקיע בדבר מסוים, ואחרי שבאמת הוא טיפס חמישה רקיעים כבר, הוא טיפס הרבה, הוא הגיע לאיזושהי דרגה, הוא בנה לעצמו משהו, ופתאום כל הבניין הזה נהרס, כל הציפיות נגוזו, והכל מתפוצץ בפנים, זו הרגשה מאוד מאוד קשה, אבל למדנו מרבי עקיבא שזה הרעיון, גם אם אדם בנה והשקיע, והכל נחרב לו מול הפנים, הכוח הוא להתחיל מההתחלה, וזה היסוד. מפה צמחה בעצם כל התורה שבעל פה שלנו, דרך הזוהר של רבי שמעון בר יוחאי, ורבי עקיבא, רבי מאיר בעל הנס, רבי יהודה בר אילאי, כולם הם תלמידים של רבי עקיבא, ככה שנבין באמת, שדווקא אם אדם לא אומר נואש, נפתחים השערים. זכורה לי שפעם שמעתי שיחה של ניק וייצ'יץ'. ניק וייצ'יץ' הרי זה בחור אוסטרלי, אתם מן הסתם מכירים אותו, שהוא נולד ללא ידיים, ללא רגליים. אדם שמאוד מוכר, נמצא הרבה מאוד באינטרנט, אפשר למצוא אותו. ניק וייצ'יץ', הוא בגיל 10 ניסה להתאבד, סיפור מאוד עצוב. שניסה להתאבד כמובן לא מקפיצה מהגג, כי אין לו רגליים. כאילו תביעה באמבטיה. לא, זה לא נשמע טוב. אבל היום הוא גיבור. הוא גיבור... אני זוכר ששמעתי עליו שהייתי בלוס אנג'לס. הוא היה בהרצאה לא רחוק ממני. הוא אמר שהוא כבר עבר 4 מיליון איש בהרצאות שלו, למעלה מ-300 מדינות שהוא הרצה בפניהם. ואף אחד נתן לו סיכוי, איזה סיכוי יש לילד בלי ידיים, בלי רגליים להצליח במשהו בחיים? במשהו, לא בכלום. אז הוא החליט בשלב מסוים שאם זה המצב שלי, אני מוציא ממנו את המקסימום. אני מוציא ממנו את המקסימום, ורק הוא ידע דבר אחד, שמבחינתנו זה יהיה הרקיע האחרון, שהניסיון יהיה לאורך זמן. שאין זבנג וגמרנו. כל הטיפים הם טובים, רק יש אחת המצוות בתורה שנקראת מצוות שמיטה. קשורה לפרשה. מצוות שמיטה, פירוש הדבר שבא התורה ואומרת, 6 שנים תזרע כרמך, 6 שנים תעבוד בשדה, תשקיע, פעם, רוב העולם היה עומד לחקלאות, ובשנה השביעית תשבות. כמו שיום שבת, כנגד כל השבוע, אתה עובד 6 ימים בשבת, צריך לשחרר, בואו נראה אותך גבר משחרר שנה שלמה. אתה יודע איזה קושי זה? אנחנו לא יכולים להבין, כי אולי אני לפחות לא חקלאי, אולי אתם מישהו פה, כן, אבל חקלאי שזה הפרנסה שלו, הפרנסה שלו מהשדה שלו. זה החיים שלו. ובאה התורה ואומרת לו עכשיו שנה שלמה, אתה לא נוגע בשדה. רק מה שאתה שדה צריך, לא להיחרב, אבל אתה לא יכול לזרוע אותו, אתה לא יכול לחרוש אותו לצורך זריעה. אתה, זהו, והשדה הזה הוא הפקר, בשנה השביעית, הפקר. זאת אומרת שהשדה שלך הוא בדיוק כמו שלי. למרות שזה השדה שלך בבעלותך, אין בעלותך. לי הארץ אומר בורא עולם, ואני שייך לי הכל, שנה השביעית הפקר. אתה יודע איזה קושי זה? תחשוב, עזוב, יש לו מטע של אתרוגים. אני בכלל לא אומר אתרוגים, כי זה פרי מאוד עדין, מאוד עדין. נגיעה הכי קטנה, משהו נגע בו, אופה, כבר זה, וכבר האתרוג הזה לא שווה. יכול להיות אתרוג ששווה $100, אם הוא קיבל מכה קטנה בכל שאתה רואה אותה, הוא ירד ל-100 שקל במקרה הטוב. אז בשנת השמיטה, זהו, אני יכול לבוא למטע שלו, לכתוף. עכשיו, אתם יודעים איזה קושי זה, לבן אדם זה כאילו שלו, נוי, נוי. אדם הוא רכושני, למה לא אפשר מישראל, למה קשה כל כך בגידה? זה... אתה יודע, מה? זכית במשהו טוב, שתף, שתף. איזה שתף, אני אשרוף אותך. שתף. למה זה כל כך קשה? אדם הוא רכושני, זה, אתה יודע, בכל זאת, זה שלי, לא רק שהוא מפחד מתחרות. סתם, הרגשה שלא רוצה מה. לארח בבית שלך, לתת משלך, זה גדולה, זה לא פשוט. לא בכדי מציינים את אברהם אבינו כאיש חסד שבאמת פתח את הבית שלו לפני כל האורחים, וגם אורחים, מה שנקרא, הזויים קצת, שלא, אתה יודע, לא הכי חביבים. זה גדולה. לעינינו, באה מצוות שמיטה ובעצם מחנכת אותנו,
שניסיון זה של שמיטה, רוב המצוות הן מקומיות, אני מניח תפילין, בסדר, אולי קשה לי, לא בא לי, אבל אתה יודע, זה 5 דקות, בסדר, תפילה, תן איזה שעה, ויאללה, הביתה, נגמר. אני צריך לאכול מצה, 5 דקות, נגמר, זה הכל קצר. יש לי מצוות של יום, נו גם, אני יכול, בסדר, שבת, יחזיק מעמד, יומיים, נו, עבר. שנה? שנה שלמה? לצורך העניין זה בא לחנך אותנו, וזה היה בעצם הרקיע השביעי, נקרא ערבות. שאדם צריך להיות מוכן לניסיון לאורך זמן. זה לא זבנג וגמרנו. במקרה טוב, אז יהיה בגלים, יהיו הפוגות מדי פעם, אבל זה כל הזמן עבודה. ככה זה זוגיות, ככה זה פרנסה, ככה זה עם עצמך. ניסיון לאורך זמן. ובאה התורה ואומרת, וכי תאמרו, מה נוכל בשנה השביעית? וכי תאמרו, מה נוכל בשנה השביעית? באה התורה ואומרת, יש פה שאלה, עם ישראל ישאל, אתה אומר לי לא לזרוע, לא לחרוש, מה נוכל? מה נוכל? אי אפשר לייבא מחול, פעם זה היה הכל פה, מה, וכולם אויבים מסביב, אף אחד לא בא לנו להבין שום דבר. איך נסתדר? וכי תאמרו, מה נוכל בשנה השביעית? באה הפסוק אחרי זה אומר, וציוויתי את ברכתי. ועשתה תבואה 3 שנים. יהיה נס, מבטיח אלוקים יהיה נס, בשנה השישית תקבל פי 3 תבואה. עכשיו מביאים את זה בהרבה מאוד הרצאות, זה אחת ההוכחות לתורה מן השמיים, כי מי יכול לצוות כזה דבר? עם ישראל יכול לבדוק את זה. אחרי 7 שנים התורה נשרפת, מה שנקרא, מה כמה נשרפת? אלוקים מבטיח בתורה שאם עם ישראל שומר שמיטה, עם ישראל לא אדם יחיד, אלא עם ישראל זה מצווה של עם ובארץ ישראל, אם רוב העם שומר שמיטה, מובטח לנו שבשנה השישית יש פי 3 תבואה. נו, הגיעה השנה השישית, אם זה לא קורה, שרופים המועדון. לא נחכה עוד 6 שנים, אולי טעינו, אולי תכף נזדלו פעם בפעם, פעם באה, אבל דיר בלאק. עם ישראל שמר שמיטה מאות שנים, כל שנה שלישית. מי שחושב שזה איזושהי מצווה אגרונומית, אתה יודע, הקרקע צריכה לנוח, כמו בהמה, צריכה לנוח. אז בשנה השישית אמורה להתחיל חלשה, ולא לתת פי 3. אלא כמובן שזה אחד מסננים תורה מן השמיים, יופי, שים את זה בצד עכשיו, זה לא הנושא שלנו. הנושא שלנו שבא נועם אלימלך, רבי אלימלך מליזנסק, אחד מגדולי החסידות. הוא אומר פה יסוד מזעזע. אומר השאלה הזאת, וכי תאמרו מה נאכל בשנה השביעית, זה לא דבר טוב. כשאתה שואל שאלות, לא שאלות מתוך סקרנות לדעת, אלא כשאתה שואל מתוך קנטרנות, וזה לא רק על התורה, יש שפע שאמור לרדת לעולם, הוא אומר. שפע שיורד לעולם. אדם ששואל שאלות זה משהו, הוא כבר לא בטוח במה שיש לו. הוא כבר בספק. בספק, אז השפע נעצר. משהו נעצר. אתה חייב תמיד לדעת, בעזרת השם יהיה טוב. בעזרת השם, אני מאמין, יהיה בסדר. ברגע שאתה נחלש, אז אופה, ואז צריך וציוויתי את ברכתי, ואז צריך טוב אלוקים, טוב, תעשה לי בלגן, נו, יאללה, בסדר, נו, להתחיל לעשות ברכה מחדש. תשחרר, תשחרר לחץ. אתה לא בא לבית אל העולם. אם אלוקים אמר לעשות את זה, תשחרר, אני אעשה את זה. יהיה בסדר. גם אם אתה לא מבין בדיוק איך, מה, אל תשאל שאלות. אלא כן, השואל כדי ללמוד. ללמוד זה דבר טוב. לשאול כדי לדעת, כן. לכן באה שפת אמת, אחד המפרשים האחרים אומרים בדיוק ההפך. שהשאלה שלהם הייתה שאלה מתוך רצון לדעת. אבא, אני רוצה לדעת, לכן הם זכו לפי 3. אם אתה בא ברצון, אבא, אני רוצה לדעת, גם אם הגעת לרקיע השביעי, הדרגה הכי גבוהה, אתה אומר, רגע, אני רוצה לדעת, אולי יש עוד יותר מזה, אני רוצה להצליח טיפה יותר, אז עד הבא, אולי יפתח אפילו פי 3. אבל לדעת שאם קרה משהו, יש לזה מטרה. אני אסביר לכם, קרובים ללג בעומר. יש זוהר פרשת בשלח, מספר את הסיפור הבא. הזוהר מספר על רבי יצחק. לא יודעים, מי שהיה פה ברשב"י, הגברים, הנשים, אני לא יודע מה קורה אצלכם בצד, כי לא, זה נפרד כזה. אני לא הייתי אצל הבנות. אה? לא, מי... מישהו שאל אותי באמת איך, מה הסוד של החיי הזוגיות של בציבור החרדי. אז מה אתה יודע, אנחנו ישנים במיטות נפרדות. אנחנו נוסעים באוטובוסים נפרדים. אנחנו אוכלים בנפרד, מתפללים בנפרד, יוצאים לחופשה בנפרד. אנחנו עושים הכל כדי לשבור על הזוגיות. סתם. אבל... סתם. אבל... לענייננו הנקודה העיקרית היא... אז זה לא הייתי אצל הבנות, אבל אצל הבנים, מי שיצא ברשב"י, אתה נכנס לקבר, מצד ימין יש עוד קבר. עוד לפני שנכנסת למערה, בהתחלה, מצד ימין יש קבר של אחד שקוראים לו רבי יצחק. רבי יצחק היה אחד התלמידים של רשב"י.
הזוהר מספר עליו שיום אחד הוא הולך, והוא רואה את מלאך המוות מולו. לא בא לך לפגוש אותו, נכון? זה כמו שהיה פעם איזה מלאך המוות, מכירים את זה? דפק בדלת של מישהו? אבל אדם פתח, אמרו לו מלאך המוות, באתי לקחת את הנשמה שלך. הוא קורא לאשתו נשמה, בואי, במי. אבל פוגש את מלאך המוות, ורבי צריך נהיה בדיכאון, נהיה עצוב, בואו נשמע, לא מתאים, לא בא לי, אני, תן לי עוד כמה, תן לי תרגן. בא לרשבי, אומר לו, רשבי, מה אני עושה? הרב, מה אני עושה? אומר לו, רשבי, אל תדאג. אני מבטיח לך, אתה לא עוזב את העולם הזה בלעדיי. זאת אומרת, רק כשאני אלך, אתה הולך איתי. אל תדאג. ויש לי עוד קצת זמן. יש זמן, יש זמן. לכן ביום, בל"ג בעומר, יום הפטירה של רשבי, זה גם יום הפטירה של רבי יצחק, קבורים אחד ליד השני. לענינו, ככה הוא מבטיח לו, הבטיח לו שהוא יעזור לו. ממשיך הזוהר ומספר, רבי יצחק הולך ברחוב. הולך ברחוב, ופתאום מגיע עני, עושה לו ככה. תן. עכשיו הוא עושה לו ככה, רבי יצחק מסתכל בכיסים, רואה שאין לו כלום. אין כלום. יש לו חצי שקל. אבל אתה יודע מה, אין חצי שקל. אני לא אשכח, אני... לא אספר לכם את זה פעם. כן, 10 אגורות, מי זוכר? יפה. אני הייתי פעם בהרצליה, איפה שהרום שלי גרים, ויש קבצן ידוע. הוא תמיד בא. עכשיו, הוא קצת לא הכי 100. עכשיו, הוא בא, ואני התפללתי אז בהרצליה, והייתי כבר, כאילו, כבר עם כל האביזרים, כאילו, של הרב. אז כאילו, והוא בא מקבץ נדבות, ובאמת לא היה לי כלום, באמת שלא היה לי, אחרת הייתי נותן מטרה, אבל לא היה לי כלום. והיה לי 10 אגורות. והתלבטתי, לתת לו 10 אגורות או לא? למה? כי 10 אגורות, עם כל הכבוד לך, אין מה לקנות עם זה, אוקיי, אבל... זה, מה אני אקנה לזה? נכון, המצב ככה לי קשה, מישהו בא למקולת, אומר לו, אני צריך לקנות לחם, אז המוכר אומר לו, לפרוס לך? הוא אומר, כן, 3 תשלומים. נכון, היה מצב לא פשוט. אבל התלבטתי, לתת לו 10 אגורות או לא? ואז אמרתי, סליחה, גם 10 אגורות זה משהו. אז נתתי לו. איזה ביזיונות. הוא לקח לי את 10 אגורות, מסתכל עליי, אני רואה אותו מתחמם. תראה כמו... כמו איזה... בא, זרק את זה בפרצוף! והתחיל לקלל אותי, אבל כאילו... הוא לא מקלל בדיוק זה. ואני כאילו... אני עם הסידור ככה... איזה בושה! לנורא, לנורא, כל עובר בחיים, חבר'ה. אז זהו, קיצור. אז רבי יצחוק, הוא ניגש אליו ככה, רבי יצחוק מסתכל, יש לו חצי שקל לזה, יותר מ10 אגורות. זה לא חצי שקל, אז לא היה שקלים. קוראים לזה חצי מעה, אומר הזוהר. לא יודע כמה זה היה שווה, פעם קנה היה לא הרבה. אז אומר לו, רבי יצחוק, יש לי רק חצי מעה. אומר לו, העני הזה, תביא לי את החצי מעה, כי גם לי יש חצי מעה. אתה חצי מעה, ביחד זה משהו שקל, תביא. אז הוא נתן לו. הוא נתן לו את החצי מעה הזאת. בלילה רבי יצחק הלך לישון, והוא רואה בחלום שהוא הולך על מזח, והוא מחליק ונופל לים. ומתחיל לטבוע, בק, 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 בק. והוא מושיט היד, רשבי מופיע לו בחלום, מושיט אותו לתפוס אותו. אבל הוא לא מגיע אליו. ורבי יצחק לא מגיע לרשבי, לא מגיע. ואז בחלום מופיע העני הזה, תופס את היד של רבי יצחק, תופס את היד של רשבי ומחבר אותם. אומר הזוהר, מפה תלמד, לפעמים רוצים לתת לך משהו משמיים, אבל לא מגיע לך. או לא מגיע אליך, אתה לא מגיע לזה. אלוקים מזמן לך ניסיון לפני כן, במקרה הזה זה היה הצדקה, זה לא משנה, זה כל ניסיון אחר, זה לא בהכרח צדקה. אלוקים מזמן לך ניסיון, ובזכות זה, זה יגיע אליך. זה יגיע לך. לכן ראיתי מחקר מאוד מעניין של אדם בשם מייקל נורת'ן. יש לו הרצאה בטד. טד הרי זה הבמה של המרצים. נותן שם הרצאה מאוד מעניינת, הוא חוקר. והוא חקר את השאלה הבאה. יש כזו אמרה שכסף לא מביא עושר. כסף לא מביא עושר. שמענו. סתם. אז הוא אומר, הוא לא מסכים עם האמרה הזאת. השאלה היא לא, כסף לא מביא עושר רק מהסיבה אחת, כי אתה לא מוציא אותו לדברים הנכונים. מה הכוונה? הכוונה היא ככה, הם עשו ניסויים מאוד מעניין. לקחו מעטפות, ומעטפות שמו, יש מעטפות ששמו $5, יש מעטפות ששמו $20. במעטפה אחת, יש שתי קבוצות. קבוצה אחת כתבו להם במעטפה, היום בשעה 17:00 אתם נותנים את הכסף הזה למישהו. או קונים בזה משהו למישהו. נותנים, עושים דבר של חסד עם הכסף הזה. קבוצה שנייה, אותה מעטפות, $5 או $20, לא משנה, אחת מהשתי אפשרויות.
ושם היה כתוב, בשעה 17:00, אתם מוצאים את הכסף הזה על עצמכם. קונים אתכם מה שאתם רוצים. או $5, או $20, לא משנה. בדקו את רמת האושר שלהם לפני כן, ורמת האושר אחרי כן. ומי נהנה יותר? מי היה יותר שמחה? הנותן או המקבל? יפה. הנותנים, הייתה להם הרגשה יותר טובה. רמת האושר שלהם עלתה. אריסטו שואל את השאלה הזאת, הוא שואל באמת למה הנותן שמח יותר מהמקבל. אז יש לזה לפחות שלושה תירוצים. התירוץ הראשון, אני כבר ציטטתי את אריסטו, אז אני אגיד מה שהוא אמר. הוא אמר שאדם הנותן, אז המקבל מקבל נחושת, חתיכת פרוטה, שקל, 10 שקלים, לא משנה. הנותן מקבל מעלה בנפש, בסדר? המקבל קיבל 10 שקלים, אז זה חתיכת דבר שיעלם לו אחרי פלאפל אחד, אבל הנותן יתרומם, הוא כבר לא אותו בן אדם, הוא קיבל מעלה בנפש, אז הרבה יותר שמח, למדנו שהנפש זה דבר פנימי, זה דבר מכובד. על פי הקבלה, האדם הוא חלק אלוקא ממעל, וכיוון שהאלוקים הוא רק משפיע, תמיד אדם יעדיף להשפיע, להיות דמי לאלוקים, אשר לקבל. מעבר לזה, אנחנו גאוותנים. הרבה יותר בא לי לתת, או אשר לקבל. כשאתה מקבל, לכן הנקודה הזאת היא שהנותן הרבה יותר מאושר. לכן עד הרבה תיתן. שם הוא אמר במחקר שזה בכלל לא משנה אם זה היה $5 או $20. זה לא משנה. עצם הנתינה. זה כבר לא העלה או לא שינה כל כך. אם ניתן למישהו 100 שקל או 10 שקלים, העיקר הנתינה, תיתן משהו. תן משהו למישהו עני סביבך. ועני שהוא אומר לך זה לא בכסף, עני זה אחד שאין לו, עשיר זה אחד שיש לו. יכול להיות שאשתך היא ענייה במקרה הזה, או בעלך הוא עני במקרה הזה. ואתה יכול לתת לו משהו. זה הרעיון של הרקיע הגבוה ביותר, הערבות. לדעת ששוב, זה דבר שלאורך זמן, אבל תתן משהו ערב, אבל למישהו אחר. אחרי כשהבת שלי היה להם איזה פעילות, נתתי להם רעיון, תקשיבו טוב. אמרתי להם, קחו בלונים. בלונים. 50 בנות, 50 בלונים. כל אחת כותבת על הבלון את השם שלה, במרקר כזה שחור. קחו את כל הבלונים, ושימו את זה בחדר, חדר אחר. ויש לכם בדיוק 5 דקות להיכנס לחדר, 50 בנות, וכל אחת צריכה לצאת עם הבלון שלה. 5 דקות, זוז! כל הבנות, עכשיו בא הבלון יפי, תביא את זה שלי! נגיחות, בעיתות, בלון ש... מתפוצץ הבלון. אחרי 5 דקות יצאו עם סריטות על הפנים, שיער מקורזל, יש כאלה עם בלון, יש כאלה בלי בלון, יש כאלה חכים תפוס אותך בחוץ, כל מיני דברים כאלה, חס ושלום כביכול, אבל לא הצליחו במשימה. ואז אמרו להם דבר אחר, קחו שוב פעם בלונים, תרשמו את השם, תכניסו את זה בחדר. עכשיו יש לנו 5 דקות, אבל כל אחד לוקחת איזה בלון שיוצא לה, היא רואה את השם, נותנת לבת שזה השם שלה. נכנסו תוך שתי דקות וחצי, כל הבלונים כבר מחולקים לבנות, כל אחת קיבלה את הבלון שלה. מה ההבדל? כולם מחפשים את האושר. אם אתה תחפש את האושר של עצמך רק, אז אתה תלך מכות ויהיה בלגן ואתה תתחפר בתוך עצמך. אם אתה תחפש לשמח את השני, את האושר של השני, אתה תראה שם תקבל גם לעצמך. תנסה לתת, לשמח אדם אחר. לשמח אדם אחר. ועד הרבה, למדנו שהנתינה היא גורמת. אז גם אם אדם חוטף סתירה, מתחילים מההתחלה. הווה קל כנראה שתתרום הכי גבוה שאפשר, אבל תהיה עקבי, אל תחפש תמורה. אבל עד הרבה, אם תחזיק מעמד לאורך זמן, מי יודע, אולי באמת נגיע לרקיע השביעי. שנזכה ככה לחיות, אמן כן ירצה.